עכשיו אנחנו עוברים לכותרת החמה של הערב הזה, ההשפלה הפומבית שארגנה לי גרינר לאביבית בר זוהר. אוי אוי אוי. כן, עד יום חמישי האחרון היה נדמה ששתי בוגרות האח הגדול מצליחות לחיות זו לצד זו בסוג של שלום. הן עברו יחד בשלל השקות ורואים יחצנים, בלי שום חיכוך, בלי שום ריב, בלי תלישת תוספות שיער הדדית. אבל בחתונה של לי גרינר הסטטוס קבוע הזה הופר. המניקוריסטיות של הקלה, כשהם הכינו אותה לאירוע, הן לא דמיינו שהציפורניים הבנויות היטב ישלפו בכיוונה של אביבית, אבל זה בדיוק מה שקרה. הנה התיעוד המלא והבלעדי של מה שהתחולל שם. כמו הצעת הנישואים והסדרה שליפתה את בני הזוג בדרכם לחופה, גם החתונה שלי, גרינר ויוסי צבר, הצליחה לייצר כותרות, אבל לא מהסוג הרצוי. כשבאירוע התפתח קרב צ'ילבוט בין אביבית בר זוהר לכלה לי גרינר, בעקבותיו הוצאה בר זוהר מהאולם על ידי מאבטחים. הסיבה להתפרצות של הברייטזילה נעוצה בכך שהאורחים הוזמנו לחתונה בשני סבבים. בני המשפחה והמקורבים, ביניהם נטלי דדון וחמי בראל, תום קשתי, פרידה הך, ג'קי מנחם, מפיק האח הגדול אלעד קופרמן והעורך יורם זק, הוזמנו לשעה 8:30, ואילו האורחים הפחות חשובים הוזמנו לאפטר פארטי בשעה 11. בר זוהר, שהגיע בסביבות השעה 10, לא רק הקדימה משמעותית, אלא גם יצרה סביבה התקהלות של צלמים וצוותי תקשורת. מה שעוד על 11:30? והיא ניסתה לעבור את המאבטחים, המאבטחים לא נתנו לה. בשיחה שקיימנו איתה הבוקר, היא נשמעה עדיין עמומה מהיחס כלפיה. זה פשוט הסתכלות, זה לא יפה, לא מתנהגים ככה לבני אדם. אני אשמה שכל הצלמים וכל האנשים באו אליי. אני יכולה להגיד, אנשים תחכו מנעוף ממני, אני לא פיצ'ית. גרינר, שכבר הצהירה שלא עושה שום פעולה בחייה מבלי שהיא מתועדת, התעצבנה ונתנה הוראה למאבטחים להעיף את אביבית החוצה. יריב נתי, שמשמש כסוכן של השתיים, ניסה לפייס, אבל את הקלה הזוהמת אי אפשר היה להרגיע. מה שהיה לנו זה אי הבנה בין לי לאביבית, ובאיזשהו שלב הגיעו מבטחים כדי לשלוף אותה החוצה. זה הריאליטי של הריאליטי, מה שנקרא. בר זוהר, שהרגישה מושפלת, הסתלקה במהירות מהמקום וסירבה לחזור בשעה בה הוזמנה. שתיהן צודקות. ברור שאביבית תיפגע, וברור שלי כאילו תרצה לארגן את זה כמו שהיא רצתה. היא הייתה מאוד קנאית לסדר ולכל הארגון. מאמין שמחר בבוקר כבר יהיו נשקים וחיבוקים. אלא שלאביבית אין שום כוונה למחול אלי. לא תהיה סולחה? לא, לא תהיה סולחה, מתחילתי, אני לא מעוניינת. אני מבישה את עצמה ככה, אבל כשלחו לתת תשומת לב לעשר דקות רבע שעה, עבר בה, בואי, מה קרה? ולכן היו חוזרים אליה כל הפוק, וזה חצינה שלה, פחת לא בא לעשות לשום דבר. את הבאת מתנה? לא, אני בדיוק ראיתי לשמוע 200 דולר, תראה איזה יופי. אה, ולא הספקת. אני חושבת עם הדולרים, לא, לא הספקתי. 3 ימים אחרי, גם גרינר לא ממש מתכוונת להתנצל, ושולחת הקיצה למי שמאיימת לגנוב את תואר מלכת הריאליטי. את מוזמנת לאחר, ואת עדיין מתעקשת